יש לו שלוש. נו, יאללה, גב חנה. אתם לא רוצים לאכול היום? יש לי מחר עבודה. סליחה. מחר בוקר? יש לו שלוש. יש לו שלוש. שנאמר, ישלח בם חרון אפו עברה, וזעם וצרה משלחת חרון אפו אחד, עברה שתיים, וזעם שלוש, וצרה ארבע. משלחת מלכי רעים 5, אמור מעתה במצרים לקחו 50 מכות, ועל הים לקחו 50 ו200 מכות. כמה מעלות טובות למקום עלינו. אילו הוציאנו מצרים ולא עשה בהם שבטים. עשה בהם שבטים ולא עשה באלוהים, דיינו. אילו עשה באלוהים ולא הרג בבחוריהם, דיינו. אילו הרג בבחוריהם ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. נראה שנתן לנו את ממונם שלמה ונצלו. אילו נתן לנו את ממונם. חבל על החוצה, חבר'ה, חבל יאללה. ולא קראנו את הים. זה חדש, חבר'ה, זה ולא קראנו פתוחו בחרבה דיין. אילו קראנו פתוחו בחרבה. ולא שיקצת לנו בתוכו. אילו שיקצת לנו בתוכו. דיינו. מי זורק לי ככה? מי זה? גיא. מי זורק לי ככה? בחבטות כאלה, מי זה זורק? מישהו פה זורק בצד. החולצה שלי חדשה. מספיק להשתתות. אילו שפק לכנו במדבר 40 שנה ולא אכלנו את המן, דיינו. אילו שילמנו את המן ולא נתנו את השבת, דיינו. לא הלכירות. תתקדם, בואי. כאילו נתן לנו את השבת ולא קיבלנו לפני הר סיני. כאילו קיבלנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה. כאילו נתן לנו את התורה ולא כניסנו לארץ ישראל. דיינו. דיינו. רגע. יאללה, חבר'ה, גמרנו. די. דיינו. יאללה, מספיק לשבת. דיינו. יאללה, מיצינו. דיינו. יאללה, מספיק. רק אחד אז גיא. די. יאללה.